אנשים. סיבוב ראשון עם הדקסטורם. אתם שמים לב שזה בעצם ריפליי ולא משחק לייב. הייתה בעיה עם ההקלטה. האמת שגם הייתה לי בעיה עם הקונקשן באונליין באותו זמן, ולכן ההקלטה לא יצאה כל כך טוב. אז אני פשוט אעבור על המהלכים ונעבור על המשחקים, ונוכל גם לנתח אותם האמת יותר בזהירות ויותר ברצינות. עכשיו, אתם זוכרים, בנינו סטורם של 3 צבעים, והאמת שזה דק מאוד מאוד קשה למשחק. אז אני בטוח, אני יודע ב100% שהיו מהלכים לא אופטימליים שעשיתי, ככה שתרגיש חופשי להעיר לי ולתקן אותי. זה דק שמאוד קשה לשחק איתה, זה דק שמאוד קשה לבנות, להרכיב, אז כן, סטורם זה דק לא פשוטה. תרגיש חופשי להעיר לי, אני כבר יודע שפה עשיתי איזו טעות קטנה ששיחקתי את הלנדה לא נכונה. בכל מקרה, כן, אנחנו על הפליי, וזאת אחלה יד, לצד מאוד מאוד חזקה לסטורם. יש לנו האצה, יש לנו טרינקט מייד שמביא לנו ליונס דיימונד, פרנטיק סרץ' מסדר לנו את השליפה וגם מביא לנו מנה, פריורדין, פשוט, אתם יודעים, מסדר את השליפה, זה קיפ מאוד מאוד ברור. אוקיי, אז המהלך הנכון פה הוא לשחק פלאדד סטרנד, להביא אנדרגראונד סי, ואז לשחק פריורדין, בגלל שאז לא מאבדים את הvalue של הסקראי. החלטתי לשחק איילנד, טעות קטנה, קורה. עכשיו, הדרון הארכייב זה קלף שאנחנו יכולים לשחק תור שלישי עם המוקס, והוא גם מאיץ אותנו וגם נותן לנו שליפה אם צריך, אז אני חושב שזה טופ בוטום. ונשלוף את הארכייב. בואו נראה מה היריב משחק, האמת היא שאני גם לא זוכר כל כך. אוקיי, סוואמפ. ושלפנו פורסט. אז פה זה טרינקט מייג' די בבירור, פשוט נשחק את המוקס, נשחק את טרינקט מייג' ונחפש את ה-LED שלנו, ומן הסתם נשמור אותו ביד. עכשיו, LED לא מדהים בדק הזאת, חבר'ה, כאילו, הבעיה בדק הספציפית הזאת שאין לה graveyard shenanigans. אחד הדברים שהופכים את סטורם לדק כל כך טובה וקונסיסטנטית זה שיש לה יוגמוץ וויל. עם יוגמוץ וויל אתה יכול להעיף את כל הקלפים מהיד שלך עם LED ופשוט לשחק אותם עוד פעם, ו-LED פשוט נהיה נטו בלק לוטוס. תחשבו שאם לנו ליונס דיימונד, סליחה, אם לנו יוגמוץ וויל בדק או ביד הזאת, אז אנחנו יכולים לשחק תור הבא, אתם יודעים, LED, או נגיד הדרון ארכייב, ואז תור אחרי זה יש לנו LED, תוך פרנטיק סרץ' לתוך יוגמוץ וויל, לפוצץ את ה-LED, לסייק את הכל בחזרה מהגרביארד. אפשר בתור רביעי, חמישי, לעשות המון המון דברים די משוגעים. היריב משחק סיגנט, סיגנט כנראה הטוב ביותר בקיוב. ואנחנו שופים שלדוק, נשחק לנד ונפוצץ אותה, נביא אנדרגראונד סי ונשחק הידרון ארכייב. נתקוף לשניים, אבל האמת היא שבאמת אין כל כך הרבה סיבה. הדק הזאת לא מנצחת בנזק. אנחנו צריכים, זה היצור נראה לי היחיד שלנו, ואין לנו טנדרילס. אז אנחנו צריכים בעצם 10 התקפות מהדבר הזה, אם הריב שלנו לא עושה נזק לעצמו. בואו נראה מה הוא עשה. טופ טופ. אוקיי, well, זה לא הכי מעודד. ובנוסף לזה... אוקיי, יש לנו את LED ושלדוק, לא כל כך נורא. שלדוק זה קלף שהיינו שמחים לשמור, פשוט כי הוא חופר לנו פנימה, אבל אין מה לעשות. LED הוא די טוב פה, כי היד שלנו די ריקה, אבל אוקיי, מה שחשוב פה זה הפרנטיק סרץ' האמת, הפרנטיק סרץ' פשוט שולף לנו, שזה משהו קצת שחסר לנו ביד הזאת. עוד פילטר אין ריטואל, בואו נעשה דבר כזה. נשים את זה פה. אוקיי. ריטואל יכול ללכת לבוטום, אנחנו לא צריכים מנה כרגע. אנחנו צריכים מנה, אנחנו צריכים אקשן, אנחנו צריכים שליפה, אנחנו צריכים חלקים מהפלינקרון, הייטייד קומבו, אנחנו צריכים משהו שהוא יותר מסתם מנה. לילי. אוקיי. אז דיסקארד. כן, בוא נשלוף, אני חושב שכן, זה בדיוק באתי להגיד שעדיף לשלוף קודם. ואז נתהיה לנו יותר אפשרות בחירה בנוגע למה אנחנו זורקים. עכשיו, הדרון ארכייב אמנם חשוב, אבל יש לנו 5 מנה, אפילו אם נשמור כמה לנדים, אז זה 6 מנה. יותר חשוב שתהיה לנו יותר בחירה כרגע. במיוחד שהליליאנה הזאת הולכת להמשיך לעשות אפטיק. אנחנו יכולים להוריד אותה ל-2, זה לא יספיק כדי להוריד אותה בתור אחרי זה, היא עולה ל-3, ואז נוריד אותה ל-1, ואז היא עולה ל-2, יש לנו קלפים לזרוק. עדיף לפוצץ את הארכייב. אוקיי, הייתה זו שליפה מצוינת, גם איילנד, ובגלל ששלפנו הייתה, אז מן הסתם נשמור את האיילנד. יש לנו כבר 3 איילנדים, נסק את האיילנד הזה, אז הייתה הולך ונהיה יותר טוב. אוקיי, בריינסטורם טוב נגיד ליליאנה. הוא נותן לנו להחביא קלפים בעצם. אמנם השתמשנו ברוב הדרכים שלנו לערבב, אבל בריינסטורם יכול להחביא את ההייטק ואת הפרנדיקס האלה שאם צריך, אז זה טוב. אוקיי, וואו, שליפה מצוינת. זאת שליפה ממש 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 טובה. אוקיי, אז בעצם אנחנו רוצים להתפוצץ תור הבא. אני לא חושב שאנחנו יכולים להתפוצץ כאן. בואו נראה, אנחנו הולכים, משתמשים במוקס כדי להפעיל הייטייד. אנחנו צריכים לשים 2 קלפים על הטופ. אז בואו נאמר ששמים brain freeze, bring to light על הטופ. ואז משלמים 1 הייטייד. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 מנה. משחקים פרנטיק סרט, יש לנו 3 מנה. עושים אנטאפ לשלושת האיילנד, יש לנו 9 מנה. אנחנו צריכים לזרוק משהו מארבעת אלה בעצם. זה כנראה לא יספיק, נכון? יש לנו בריינסטורם זה 1, הייטד זה 2, פרנטיקסט זה 3, אז בריינפריז זה 4. כן, אז בעצם זה לא יספיק, אנחנו צריכים לחכות אותו הבא. אז כן, עדיף לשים בריינפריז וברינטו לייט על הטופ, ופשוט לשלוף עם פיינפול טרו 3 קלפים. הנה ברינטו לייט, כן, בדיוק. ונשלם ל-Painful Tools נשלוף Seasons Past, אוקיי. Seasons Past לא רע פה. יש לו המון קלפים בגרייברד, הבעיה שאין לנו 2 ירוק. אפשר להחזיר נגיד Land, Preordain, Hydron Archive, Painful Tools, זה לא רע, אבל אין לנו עוד פעם, אין לנו מקור ירוק שני. אוקיי, היריב משחק מולדריפטר. האמת שלא אכפת לי שמשחק מולדריפטר, כי זה אומר שאין לו קאונטר ספל, ואנחנו יכולים לעשות דברים די מפגרים עכשיו, במיוחד עם ברינג טו לייט, אפשר לסלק אותו. האמת שלא לנו מטרות כל כך טובות לברינג טו לייט, רק 3 ומטה בדק, אבל עדיין. השליפה הכי טובה תהיה פל ניחרון. בעצם בואו נראה, פל ניחרון, יש לנו פה 10 מנה, אפילו פל ניחרון לא יהיה כל כך מדהים. הוא יהיה בסדר. גש. וואו, גש השליפה מדהימה. גסו שליפה ממש טובה. מחזירנו את האיילנד ואז נשחק אותו עוד פעם. אוקיי, בואו נתקוף את הליליאנה קודם. בואו נראה, אם אפשר ללכת על זה בתור הזה. הייטייד זה 1, ואז יש לנו פה 2, 4, 6, 7, 8 מנה. פרנטיקס שמוריד אותנו ל5 מנה ושני ספלס. ואז אפשר פשוט לשחק גש, פשוט לשלם עליו 5. אוקיי, הייתה זה 1. כן, עכשיו יש לנו 8 מנה. בואו פשוט נשחק גש, כן, יפה. 8 מנה. עכשיו, אנחנו יכולים לשחק לנדרופ, אז אפשר לשחק טרופיקל. זה עכשיו, ועכשיו יש לנו 10 מענה. כן, היה עדיף לשחק כנראה פרנטיק סרץ' קודם, אבל הסיבה שבחרת לשחק גש על פני פרנטיק סרץ' במצב הזה, זה שפשוט תהיה לנו יותר מידע לגבי מה אנחנו יכולים לזרוק ומה לא. יש לנו די הרבה מענה, כמו שאתם רואים, יש לנו כבר עכשיו 8 מענה, פרנטיק סרץ' כבר שם אותנו על... יש לנו 10 מענה. ופרנטיק סרץ' שם אותנו על 12 מנה. אז מנה יש לנו לא מעט. זאת אומרת, ויתרנו בעצם על מנה אחת כדי לקבל יותר מידע לגבי פרנטיק סרץ'. ועכשיו אנחנו מדברים, וגם בנוסף לזה נתנו 2 ילדים שנוכל לדסקר אם נצטרך. אז נתנו המון המון מרחב תמרון עם הפרנטיק סרץ'. אם נשלוף גז, עדיף לנו להעיף לנדים מאשר להעיף קלפים שאנחנו באמת רוצים. אז אני חושב שהמנה האחת הזאת די שווה את זה. אוקיי, זה כנראה הפונדר הכי טוב בהיסטוריה. טרנבאוט סקרולרק, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. טרנבאוט מייצר לנו מנה, סקרולרק זה בשלוש מעלה יכול להסתכל על לא מעט קלפים. אז אין סיבה להרבב פה, ובואו נשלוף את ה-turnabout. עכשיו אפשר פשוט לשחק frantic search, להעיף לדברים הפחות חשובים. שוב, לעשות אנטאפ לשלוש לנדים, לא של היריב, למרות שיש את האופציה הזאת. נמשיך לקחת מנה, יש לנו כבר 11 מנה. turnabout שם אותנו על, אנחנו צריכים, מ-11 אנחנו יורדים ל-7, 9, 10, 12, 13, נוסיף לנו 2 מנה. סקרול ריק, חופר לנו פשוט עוד לתוך החבילה. וגם כמובן זה עוד ספל. אפשר לשים את האיילנד, אפשר גם לשים את הברן פריז, פשוט יש לנו ברינק לויד כדי לחפש אותו. מה שזה נותן לנו זה פשוט עוד שני קלפים פנימה, והברינק לויד מקסימום יכול להביא לנו את הברן פריז בסוג של טוטורים צריך. אוקיי, פרופ זו שליפה מצוינת. נשים את הברן פריז ראשון, ואז גם נוכל לשחק. סליחה, שמתי את האיילנד ראשון, ואז בעצם ברינק טו לייט נותן לנו לשחק את הברן פריז שלנו. עכשיו שימו לב שברינק טו לייט לא, עושה קאסט. זאת אומרת ברינק טו לייט זה ספל, ואז הספל שאתה מקבל עם ברינק טו לייט הוא עוד ספל שאתה עושה לו קאסט. להריב יש 25 קלפים, זאת אומרת שאנחנו צריכים 9 ספלס. זה כבר, אנחנו ב6, טרנובאוט זה 7, ברינק טו לייט זה 8, וברן פריז זה 9, וזה בדיוק גיים. טרנובאוט עושה אנטאפ לכל המנה. שימו לב שעדיין, כמו שראיתם, היה לנו המון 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 מנה. שילמנו כבר 2 לברינק טו לייט, ועדיין נשאר לנו 8. אז גם אחרי הברינק טו לייט יש לנו 5 מנה. זה המון. יכלנו במקום האיילנד לשלוף את הברן פריז, ואז צריך ברינק טו לייט בשביל לומר דורס או משהו כזה. זה מביא לנו עוד ספל. יכול להיות שזה, הנה, כבר עלינו פה על עוד טעות. אבל זה לא באמת שינה, אני חושב. במקרה הזה, לא באמת יהיה שנה. בואו נראה אם להריב שלנו היה איזה משהו. בדרך כלל שחור, כחול, לא נראה יותר מדי קלפים שלא יהיה, שמערבבים את הגרייביירד כמו אלדרזים למיניהם וכאלה. אז כן, היריב בעצם עשה סקופ אחרי ששחקנו את הברן פריז, וזה המשחק הראשון. אני שנייה עלה את המשחק השני. אוקיי, משחק שני, אנחנו נהיה כמובן על הדרו. יד סבירה, היא לא מהירה במיוחד, אבל היריב שלנו לא מהיר. אמנם אין לנו כך הרבה חלקים מהקומבו, אין לנו לא פלינקרון, לא הייטייד, אין לנו ברן פריז, אבל מצד שני יש לנו המון מנה. טרינקט מייג' יביא לנו מוקס, הדרון ארכייב יביא לנו מלא מנה, ואלי דין צריך, שרדוגאי יכול לחפש משהו. זה כן, בעצם נתחיל עם השרדוגאי כי זה טאפלנד. מיד אחרי שהיריב שלנו ישחק משהו. אוקיי. 4 לנדים. אחלה. כן, אז פשוט נשים איילנד, כי פלייצרד יכול להביא טרופיקל אם צריך. אז אין סיבה לזרוק את הטרופיקה מתחת לשלג האל. פשוט נשים שם איילנד. וזה לא באמת משנה מה יש למטה, כי אנחנו בכל מכן נפוצץ בסופו של דבר את הפלט סטרנד הזה. הזו. סיגנט נוסף. פעם שנייה. אוקיי. ומעלה קריפט. אוף. אוקיי. אוקיי, וואו. זה תור שני, כן? להעיף שלנו תור שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6 מנה, 7, אחרי שהוא מפעיל את הזה, ג'יז. 7 מנה תור שני. קיוב. שם קאונטר. אוקיי, אנחנו. אוקיי. פרנטיק סרץ'. טוב, אנחנו פשוט נשחק לנד. התור שני שלנו הרבה פחות מרשים. Lose the flip? Lose the flip? Lose the flip? Lost the flip? אוקיי, הוא ב-17. תראו, האמת היא שהוא לא שיחק כלום פה, יכול להיות שהמאנקריפט הזה פשוט תהרוג אותו. אמנם אמרנו שאנחנו לא יכולים לצליח עם נזק בעצמנו, אבל אתם יודעים, אם היריב רוצה לעזור לנו, אנחנו לא נגיד לו לא. אני לא יודע אם במקום היריב הייתי משחק פה את הדבר, כאילו הספציפי הזה, אני לא יודע מה יש לו ביד אמנם, אבל המאנקריפט הזאת, אם אתה לא באמת עושה משהו, אני לא יודע, בוא נראה מה הוא עושה בתור הזה. לקח מנה שחורה ולא עשה כלום. אוקיי. עכשיו הוא משחק משהו? מוזר. למה לא להשתמש המנה השחורה שלך מהקואלישן ריק? דופליקנט. אוקיי. טוב, פשוט 2, 4 ו-6, אני יכול לחיות עם זה. טוב. בקיצור, המלקריפט הזאת תור שני, יכול פשוט להרוג אותו. אמנם זה יעיץ אותו לתוך קואלישן ריק, אבל הוא לא עושה כלום. שם צ'ארג' קאונטר בסדר. עכשיו כן, היה לנו תור אחד לפספס את המוקס, אני שמח שהצלחנו להתחמק ממנו. פשוט בואו נשחק טרינקט מייג', נביא את המוקס, אין סיבה גם לסייג את המוקס כרגע. זה עוד סטורם אנבלר, אז פשוט נשמור אותו ביד, יש לנו בדיוק 7 קלפים, זה בסדר. תור הבא נשחק הידרון ארכייב. עכשיו פה אולי שווה לסייג את המוקס כדי לסייג מסביב לדייז ופור ספייק ודברים כאלה. בואו נתחיל בלתקוף. זו תקיפה מאוד חשובה אגב התקיפה הזאת, כי זה מורידו ל-12. 12 זה 4 הטלות של המען הקריפט ולא 3, ושימו לב שהוא הפסיד עוד אחת. אז אני לא יודע, זה שהוא תקף זה נכון, כי הוא לא יכול פשוט לא לעשות כלום שם, אבל זה שזה, השתיים הזה כאלה רלוונטיים זה מאוד מאוד משמעותי, ולא בטוח שהיריב שלנו שם לב לזה. אני לא יודע מה יש לו ביד, אבל זה, עוד פעם, השתיים הזה כאלה מאוד חשובים. בואו נפוצץ, נביא מקור ירוק, כדי שנוכל לשחק סיזנס פאסים צריך, יש לנו גם מקור שחור נוסף ביד, אז אנחנו די מסודרים מבחינת מנה. כן, עכשיו הסיבה שאני משחק את המוקס זה כדי שוב פעם, נשחק מסביב לדייז, פור ספייק וכו'. אין סיבה כרגע לשמור את זה. יש לנו פרנטיק סרט של LED, יש לנו דברים שהם יכולים טיפה לחפור, פרנטיק סרט בעיקר. אוקיי, היריב משחק. ונסר. אוקיי, זה אומר שהוא יכול להפעיל לנו טיפונת יותר לחץ, והוא מחזיר את הארכייב ליד אני מניח. אוקיי, אחרי הוונסר הזה ומאנה קריפט, אולי עדיף להתחיל לשמור את הטרינקט מייג' מאחורה. הריב כבר על 9, הוא הפסיד עוד פעם, וואו. הוא עושה לנו 4 ואנחנו עושים 2, ולא בטוח שהמנקריפט תפגע כל פעם. יכול להיות שפשוט עדיף לחכות עם הטרינקט מייג' מאחורה ולחסום פה, זה ניתן לנו המון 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 זמן. אנחנו סך הכל צריכים שיפסידו עוד 3 הטלות, זה לא המון. אוקיי, אנחנו ב-13, הוא לא עושה כלום שוב פעם עם המנה. מה שולפים? זאת שליפה לא רעה בכלל. שליפה לא רעה בכלל. לא הייתה פעם נכון. אונליין, תגיב. מג'יק אונליין. וואו. מה קרה פה כרגע? לחצתי לטרופיקל איילנד. זה באמת פועל? מה? למה אני יכול? מה? זה מוזר. אוקיי. שנייה, בואו נפתור את זה רגע. אוקיי, בואו נראה אם זה יעבוד עכשיו. טוב חבר'ה, אני ממש מתנצל. Magic Online היחיד שלא בא לו להקליט את המשחק הזה. מסתבר, לצערי הרב. זה ממש מבאס, אני ממש מתנצל, אבל בדקתי ושני המשחקים האחרים כן הוקלטו, אז מי שממש מתבאס מזה אני מבין, אתם לא חייבים לצפות בהמשך הסרטונים, לא בא לכם, אבל אני אעלה אותם בכל זאת. כן, ניצחתי את המשחק הזה, ניצחנו אותו עם brain freeze, פשוט שחקנו הידרון בתור הזה, ותור אחרי זה עלינו פשוט מיליון מנה, שלפנו הייטה, דנו פלנקרון, שלפנו עם ההידרון רק הפרנטיק סרט, שניצחנו עם בריין פריז, גם במשחק הזה. אז כן, אני מצטער שמג'יק אונליין פה עשה קצת בעיות, ותוכלת ההקלטה עשתה קצת בעיות, אבל לפעמים גם זה קורה, אומנם קצת יותר ממה שהייתי רוצה, אבל עדיין. כן, בקיצור, 2-0 בסיבוב הראשון, נתראה בסיבוב השני.